ערב טוב. האמת היא שאני מתפתה אחרי ששמעתי את הדברים של דוקטור ניצן וגם האזכורים שלפני כן, אני לא יודע לבטא את השם נכון, מגר. לומר משהו על בריאות, שלכאורה זה בריאות, זה כאילו לא נושא של שלום, אבל זה חלק בלתי נפרד מהיכולת ליצור מציאות חיים אחרת שיש לה סיכוי לתרום למען השלום. ההתנסות שלי כשר בריאות בממשלת ישראל, שהוא בעבר הרחוק לפני למעלה מ-35 שנים, עדיין בתודעה שלי כאחד מנקודות הדרך המשמעותיות ביותר בחיי. ואני חושב שאחד הדברים שהנחנו לו יסוד אז, שחולל שינוי משמעותי מאוד, זה השיפור איכות מה שנקרא primary health care של תפקוד קופות החולים במדינת ישראל. לא עשינו, לצערי, אני כבר לא שירתתי אז, באה ממשלה אחרת כדי לחולל את השינוי גם במעמד בתי החולים. ההפרדה בין תפקידי משרד הבריאות כמערכת שקובעת את הנורמות ואת הסטנדרטים לגבי שירותי הבריאות, והעצמאות של מערכת האשפוז שהיא לא מנוהלת על ידי המדינה אלא מנוהלת על ידי המערכת הזאת כמתכונת של בתי חולים עצמאיים שפועלים שלא למטרת רווח בדרך כלל, ברוב המכריע של המקרים, עדיין זה שינוי שצריך להתחולל גם בישראל ושיכול לשמש, היה יכול לשמש מודל גם לדרך שבה יטפלו בנושא הזה ברצועת עזה. עוד מילה אחת אני רק רוצה לומר, אני חושב שביום שבמדינת ישראל יהיה ראש ממשלה שיחליט שבצד תפקידו או ביחד עם תפקידו כראש ממשלה הוא גם לוקח על עצמו להיות שר החינוך במדינה, בדגש על מערכת החינוך, אני חושב שכשזה יקרה מדינת ישראל תעשה צעד גדול קדימה לנורמליזציה ולאיזון ולאיזשהו שינוי סדרי עדיפויות וערכים פנימיים, ודבר שיכול להוביל אותנו הרבה מאוד קדימה. הכותרת של המפגש הזה, אני מקווה שאני לא אומר שום דבר שיפגע במארגנים החשובים של הערב הזה. התוכנית השלום של טראמפ זה משהו שאני לא מכיר. מה שאני כן מכיר זה את ה-Comprehensive Plan to End the Conflict in Gaza. תוכנית 20 הנקודות היא לא תוכנית שלום, היא תוכנית לסיום הסכסוך בעזה, כפי שהיא מוגדרת. יחד עם זה, אני רוצה לומר מיד בהתחלה, שנדמה לי שהצעד הראשון והחשוב ליצירת מציאות של שלום במזרח התיכון יגיע ביום שמדינת ישראל תודיע שהיא מכירה בזכות של העם הפלסטיני להגדרה עצמית בשטחים שבהם הוא נמצא. אני לא משלה את עצמי שאנחנו חיים היום במציאות שבה גם עם חילופי שלטון אנחנו נוכל לצעוד ישר בכיוון של משא ומתן לשלום על בסיס שתי המדינות. אבל הצהרה של ממשלת ישראל שהיא מכירה בזכות של העם הפלסטיני להגדרה עצמית זה צעד ראשון היסטורי שיכול להניח את היסודות לתהליכים פוליטיים שבסופו של דבר יובילו לפתרון כולל של הסכסוך במזרח התיכון, ישנו לחלוטין את מציאות החיים של מדינת ישראל ואת מציאות החיים של העם הפלסטיני גם בשטחי הגדה המערבית וגם בעזה. במציאות שבה אנחנו נתונים היום, התקווה והשאיפה והרצון הוא שאנחנו בשלב זה נגיע להגשמת
או מילוי העקרונות או הנקודות שהוגדרו על ידי הנשיא טראמפ במסגרת מה שנקרא סיום הסכסוך בעזה. אני חייב לומר, ואני לא רוצה שזה יישמע יומרני מדי, אבל מי שקרא, מי שהזדמן לו לקרוא את ההצהרה המשותפת של דוקטור נאסר אל-קידווה ושלי, שנחתמה כבר ב-17 ליולי 2024, כלומר לפני כמעט שנתיים על היום, שבה אנחנו מדברים גם על סיום הסכסוך בעזה, ימצא שבלי פירוט של 20 נקודות, בתוכן המהותי שלה היא פחות או יותר זהה לתוכנית היותר מפורטת, שלצערי לקח לה שנתיים לבוא לידי ביטוי, דבר שאפשר היה לעשות אותו הרבה יותר מוקדם, מה שהיה חוסך בחיים של אלפים רבים של פלסטינאים שנהרגו כתוצאה מהמשך המלחמה, וכמובן גם חייהם של חללים רבים ישראלים שאפשר היה למנוע את נפילתם במלחמה שנמשכה ללא שום סיבה מהותית שיכלה במשהו לתרום לשינוי המציאות. אני חייב לציין, היות במיוחד שאני רואה פה את גרשון בסקין, לציין שההצהרה המשותפת של דוקטור נאסר אל-קידווה ושלי נערכה בין היתר לתרומתו האדירה, לתרומתם של גרשון בסקין ושל סאמר סינג'לאווי הפלסטיני, שהיו שותפים מלאים למסע הזה שהתחלנו ושעדיין לא הגיע להבשלה מלאה, אבל בימים האלה אני מוכן לוותר על כל קרדיט שמגיע למי מאיתנו, ובלבד שהעקרונות שעליהם דיבר הנשיא טראמפ יבואו לידי מימוש. עכשיו, יש שם פרטים רבים. בראש ובראשונה, מה שבמציאות חסר זה נכונות של שני הצדדים הניצים לקבל אותה באופן אמיתי. מדינת ישראל במצב הנוכחי, ממשלת ישראל איננה באמת רוצה להביא להגשמת התוכנית הזאת. מדינת ישראל היום, אני מקווה עד סוף אוקטובר, אחרי זה ישתנה, רוצה להמשיך את המצב הנזיל שנותן אופציות להמשיך את הפעילות הצבאית מבלי שיש איזשהו סיכוי שהפעילות הצבאית הזאת תשנה משהו מהותי במציאות של עזה שיכול להוביל לאיזשהו שיפור במצב. זה לא עומד על הפרק בכלל. אין שום תוכנית, אין שום נכונות, אין שום היערכות, אין שום תאום בינינו לבין איזשהו גורם מהגורמים שיכולים לתרום להגשמת תוכנית ה-20 הנקודות של טראמפ, ובעצם יש כאן הנצחת, או לפחות ניסיון, לשמר את הסטטוס קוו הנזיל הזה, שיכול לאפשר בכל רגע, שבעצם בפועל גם מאפשר בכל רגע נתון להמשיך את הפעילות הצבאית. אנחנו כל יום הרי קוראים על עוד פעילות, עוד הפצצה, עוד סיכול כזה או אחר, מבלי שיש בו משהו שיכול לשנות באמת את המציאות. באותה מידה עצמה ברור הוא שהחמאס, שעדיין מהווה גורם דומיננטי, וגם בניהול היומיומי של החיים בעזה, וגם כמובן בשליטה הצבאית, הפיזית, על חיי התושבים, לא רואה באופק שלו, לא מציב באופק שלו, שום מאמץ אמיתי, רציני, להתאים את עצמו למציאות שבה אפשר יהיה להגשים בפועל את התוכנית
נקרא לה רק לצורך תפארת המליצה, תוכנית השלום של הנשיא טראמפ. מה לכן חיוני? קודם כל חיוני נכונות של ישראל להבין שהתהליך הזה חייב להוביל בסופו של דבר ליציאת ישראל מקו אדום, מקו צהוב, מקו ירוק, מקו כחול, לא חשוב איזשהו קו, חזרה לגבולות שהיו ב-7 לאוקטובר 2023, ולהטמיע בתודעה שלנו, אני בכוונה מתחיל איתנו כי אנחנו הגורם המרכזי, הדומיננטי, שהפעילות שלו יכולה ליצור שינוי במציאות במידה מכרעת יותר מאשר כל גורם אחר, להבין שאחרי 3 שנים של לחימה, הטענה שהמציאות בעזה עם החמאס כפי שהוא היום יוצרת איום קיומי על מדינת ישראל, זה כזב, זה הולכת שולל, זה העמדת פנים שאין לה שום קשר עם האיומים שישנם, היו ועלולים להיות בעתיד. הניסיון לתרץ את ההזנחה והזלזול והיהירות שבמידה רבה תרמה למה שקרה ב-7 לאוקטובר, זה דבר שלא יכול להוביל אותנו לשום פתרון מעשי. אז הדבר הראשון שחייב להתחולל כדי שאפשר יהיה להגיע לאיזושהי השלמה זה שינוי תודעתי אצלנו. במידה רבה, כפי שאמרתי, צריך להיות גם שינוי תודעתי בצד שכנגד. וכל מה שאני אומר בביקורת חריפה, ואני משמיע אותה גם כאן וגם בכל מקום בעולם, אני חושב שזה חיוני לעשות את זה כדי שבכל העולם ידעו שבמדינת ישראל יש קולות אחרים, שהקולות של בן גביר וסמוטריץ' ונתניהו לא מייצגים את הלכי הרוח העמוקים, האמיתיים, האחראיים של חלק ניכר מהאוכלוסייה הישראלית. אבל בזה אני בשום פנים ואופן לא רוצה להקטין את התרומה הנוראית כמובן של הקיצוניות של גורמים מאוד משמעותיים בקרב הפלסטינאים בעיקר בעזה, שהתרומה שלהם למציאות הזאת היא תרומה מכרעת שאי אפשר לא להתעלם ממנה, לא לטשטש אותה, לא להעלים אותה ולא לשכוח אותה. הצעד החשוב ביותר כרגע הוא לייצר את אותו כוח בינלאומי, של כוח ייצוב בינלאומי. אנחנו השתמשנו אולי בשם אחר בהצהרה המשותפת שלי עם דוקטור אלקיטבו, אבל בעצם התכוונו לאותו דבר. הגורם המרכזי לדעתי שחייב להיות חלק מהגורם המוביל בכוח הייצוב הביטחוני הזה חייבת להיות מצרים. דרך אגב, בניגוד למה שאנחנו תיארנו תוך כדי הוויכוח הציבורי שמתקיים אצלנו, שהארצות הערביות לא רוצות והמצרים לא רוצים, זה כמובן שקר. המצרים הגישו הצעה בשעתו שאמרה במפורש שהם מוכנים להיות מעורבים בניסיון לייצוב המצב ברצועת עזה, ואני חושב שאין מדינה ערבית שיש לה יותר ניסיון ויותר יכולת לטפל גם בהתנהלות של החמאס ברצועת עזה ממצרים. אנחנו צריכים להפסיק כבר אני שומע כל הזמן, כולל ברעיונות שהיו לי הבוקר, שכל מיני פרשנים וכל מיני מחווי דעה מדברים על כך, איך אנחנו יכולים לסמוך על המצרים ששונאים אותנו. מצרים עשתה שלום עם ישראל לפני 50 שנה כמעט, ובכל הנסיבות הקשות והמטלטלות של השנים האחרונות שעוררו לא מעט אמוציות שליליות בקרב אוכלוסיות ערביות במדינות שבהן יש דעת קהל עוינת שמושפעת מהגישה ומהשנאה ומהעוינות של החמאס ושל ארגונים פלסטינאים אחרים, קיצוניים אחרים, לא היה לרגע אחד ערעור על המשך קיום שיתוף הפעולה הביטחוני והתאום בין ישראל למצרים.
כמו שלא היה דרך אגב עם מדינות ערביות אחרות שעשו איתנו הסכמי שלום. גם לא ירדן וגם לא כמובן מדינות המפרץ או במיוחד האמירויות, שלמרות הלחצים הלא פשוטים שהדהדו בקרב האוכלוסייה שלה מטבע הדברים עקב ההזדהות הספונטנית המסורתית שלהם עם הצד שכנגד, הם לא סטו מהמשך שיתוף הפעולה והיחסים בינם לבין ישראל. ולכן אני חושב שזה צריך להיות ברור שהתפקיד החשוב ביותר בבניית כוח הייצוב הביטחוני הזה חייב להיות של המצרים. ברגע שהמצרים, המדינה הערבית החזקה ביותר, ובינינו, בוודאי מבחינתנו גם החשובה ביותר, וזאת שעשתה את פריצת הדרך ההיסטורית לשלום והכרה במדינת ישראל, היא חייבת להיות גם זו שמובילה את הכוח הזה, וכשהכוח הזה יקום אז אין ספק בכלל שיצטרפו אליו מדינות כמו ירדן. כמובן הוא חייב להיות מבוסס על נוכחות מאוד משמעותית של גורמים פלסטינאים. עזה היא חלק מפלסטין, היא לא חלק ממדינת ישראל. אנחנו צריכים להבין את זה. זה לא מייצג את הלכי הרוח של גורמים רבים בממשלה שלנו, ודאי שזה לא מייצג את הרטוריקה של החוגים שרוצים להתנחל ברצועת עזה, אבל עזה היא חלק מפלסטין והיא תהיה חלק מהפתרון הפוליטי המדינתי שבסופו של דבר יום אחד יבוא לידי השלמה והגשמה במסגרת של תהליך שאנחנו חייבים להיות במרכזו. אז הכוח הזה חייב לקום במהרה, חייבת להיות פה תרומה מאוד משמעותית של ישראל. הוא לא יקום, הכוח הזה לא יקום, לא חשוב, נמצא לזה כל מיני סיבות וטעמים ונימוקים, בסופו של דבר הוא לא יקום אם מדינת ישראל לא תהיה מוכנה לשתף פעולה עם הקמתו. זה ברור. אפשר יהיה לתת כל מיני סיבות. פה הייתה ירייה של פה איזשהו טרוריסט רוצח של חמאס ניסה להתגנב ולעשות משהו. תמיד נוכל למצוא תירוצים. אם אנחנו לא נהיה מוכנים ובשלים לשתף פעולה עם כוח כזה, הוא לא יקום. אם נהיה מוכנים לשתף פעולה עם כוח כזה, הוא יוכל לקום, ואם הוא יקום, זה יהיה הצעד הראשון בכיוון של שינוי סדרי העדיפויות והאיזונים הפנימיים בתוך עזה, שהם חיוניים כדי לייצר מציאות חיים חדשה שם. עכשיו, זה לגבי הכוח הזה. אני יודע שעכשיו הוקם ה-Board of Peace, שנדמה לי שהנשיא טראמפ הוא היושב ראש שלו אפילו. איך אומרים? זה לא מועצת מנהלים, זה אגודת הידידים נקרא לזה, במונחים של מה שאנחנו מכירים בחיים נניח האזרחיים שלנו, הכלכליים וכו'. ה-Board of Peace זה איזה מין מעטפת כזאת שמימית, שאמורה לייצר איזשהו רושם שאנחנו הולכים כאן אבל היא לא קיימת בפועל, היא לא התכנסה, היא לא מתדיינת, היא לא עושה שום פעילות, בפועל היא לא קיימת. מה שכן חשוב ויכול להיות מאוד משמעותי בצד הקמתו של כוח האיזון הביטחוני בראשותה של מצרים ובהשתתפות של גורמים ממדינות ערביות, אגב בעיניי גם השתתפות אירופאית היא לא דבר בלתי אפשרי, אבל היא תתקיים רק במידה ותהיה כאן איזושהי, שיהיה שיתוף פעולה אמיתי של מדינת ישראל, מה שלא צפוי שבינתיים יקרה לצערי, ושתהיה הובלה של מדינות ערביות, אבל אני בהחלט חושב יכולה להיות השתתפות של מדינות אירופאיות, ואני לא מתכוון דווקא לטורקיה. טורקיה היא לא הגורם שיכול לתרום תרומה משמעותית לאיזושהי רגיעה ויציבות וכולי, אבל מדינות אחרות, צרפת ואיטליה וגם אנגליה בהחלט כן. אגב, זה מה שעשינו בסיום מלחמת לבנון השנייה. אני יודע שהיום
שוכחים את זה ולא תמיד מודעים לזה. אבל בשלב הראשון, אחרי מלחמת לבנון השנייה, היה כוח בינלאומי שכלל צבא אירופאי שהיה מאוד אפקטיבי. ובשנים הראשונות אחרי מלחמת לבנון השנייה לא הייתה שום התחמשות ולא הייתה שום זליגה ולא הייתה שום פעילות עוינת של החיזבאללה מעבר לקו הוואלי, שהוא מרחק של 10 קילומטר מהגבול הישראלי, משום שלא אפשרנו את זה. הצי הגרמני חסם את נמלי לבנון מפני גישה של אוניות שהגיעו עם אמצעי לחימה מאיראן, וזה היה מאוד אפקטיבי. אנגלה מרקל אז אמרה לי, כשאמרתי לה שאני רוצה שהחיילים שלה ישתתפו גם בכוח הקרקעי הבינלאומי, כמו איטליה, כמו צרפת, כמו אנגליה, היא אמרה לי שאחד מהסיוטים הכי גדולים שלה זה המחשבה שעלול להיות מצב שיום אחד חייל גרמני בדרום לבנון יתחכך עם חייל ישראלי בצפון הארץ. ורק המחשבה הזאת מדירה שינה מעיניה. ואז הגענו להסכמה שבמקום נוכחות קרקעית באזור תהיה נוכחות ימית שהייתה מאוד אפקטיבית ומאוד יעילה ומנעה בפועל את הפרת ההחלטה 1701 שהייתה הבסיס להסדר החדש שנוצר בלבנון. אני לא רוצה עכשיו לדבר על העובדה שבמשך 17 שנה לא נורתה ירייה אחת מלבנון, כי בדרך כלל מה שאומרים לי זה שהם התחמשו כל השנים האלה. הם התחמשו בשנים שמי שניהל את ביטחון ישראל שכח שהייתה פעם בעיה בלבנון, כי הוא כל הזמן חשב שצריך לנסות ולהחליף את השלטון באיראן ולמוטט את איראן, וזה היה בסדר העדיפויות של ההיערכות הביטחונית, הבינלאומית והדיפלומטית של מדינת ישראל. זה היה הנושא. בינתיים קרו כל מיני דברים, גם בדרום וגם בצפון, שבבוא היום תפסו אותנו מופתעים וכמובן משלמים מחירים נוראיים. אני מזכיר את העניין הזה של לבנון לא רק משום שבמקרה אנחנו היום, אתמול, זה היה היום השנה ה-20 לפריצתה של מלחמת לבנון השנייה, אלא בכך שאני חושב שלהקים כוח ביטחוני, בינלאומי, הוא לא דבר הזוי, הוא דבר חיוני, הוא דבר אפשרי, ובניהול נכון ובמעורבות נכונה ובהשתתפות נכונה ותמיכה נכונה של מדינת ישראל הוא גם יכול להיות מאוד מועיל בכיוון של הקטנת הסיכון הביטחוני של פעילות טרור מרצועת עזה. בצד זה כמובן צריכה לקום ממשלת הטכנוקרטים כפי שקראנו לה. אנחנו נדמה לי השתמשנו בהצהרה שלנו על שלטון של טכנוקרטס שהם לאו דווקא אנשים פוליטיים. החבורה הטכנוקרטית הזאת חייבת להיות מקובלת על ההנהגה הפלסטינית. היא חייבת לקבל לגיטימיות מהגורם שמייצג את כל האוכלוסייה הפלסטינית. ולכן חשוב מאוד השיתוף בו עם כמובן הרשות הפלסטינית, מה שכרגע לא עומד לצערנו על סדר היום של ממשלת ישראל. נקרא לזה ועדת הניהול או ממשלת הטכנוקרטים הזאת היא המערכת הארגונית שבסופו של דבר צריכה לעסוק בתיאום הפעילויות לשיקומה של עזה. אנחנו שוכחים או אנחנו מתעלמים או אנחנו מעלימים את העובדה שכמעט 70% מהמבנים ברצועת עזה נהרסו, שעדיין ישנם מאות אלפי אנשים שאין להם בעצם מקום סביר להתגורר בו, לחיות בו, שעבודת השיקום הזאת זה תהליך שדורש תיאום, מימון, תשתיות, לוגיסטיקה, בהיקפים שאין להם תקדים. אנחנו, דוקטור ניצן הזכירה כאן את בוסניה והרצגובינה, כמובן, אתם זוכרים שהאירוע שהיה, הייתי אומר, האירוע ששינה פני מציאות בבוסניה, זה היה סברניקה, רצח עם. כמה נרצחו שמה?
8,000, אוקיי? 8,000. בואו נקבל רגע קנה מידה עם מה שאנחנו מתמודדים, לעומת מה שזעזע את העולם וגרם בסופו של דבר לכך שארצות הברית של אמריקה בעיקר הפעילה את חיל האוויר שלה כדי לשנות את המציאות שהביאה בסופו של דבר לפתרון המדמם, אבל הפתרון שהוביל להקמת שינוי כל המערך של המדינות בבלקן, עם סרביה ועם קרואטיה ועם בוסניה הרצגובינה ועם סלובניה ועם כל היתר. אז המציאות שנוצרה פה במזרח התיכון היא הרבה יותר מקיפה, הרבה יותר מדממת, הרבה יותר קשה גם לפתרון. ומצד אחד, מצד שני העובדה שמדובר באוכלוסייה של עם אחד ולא באוכלוסייה של בני דתות שונות ותערובת שסיבכה את העניינים, שמסבכת עד היום במידה רבה את העניינים גם בבוסניה, בגלל העובדה שיש שם גם מיעוט נוצרי, היא לא פשוטה. בעזה מדובר באוכלוסייה אחידה, הומוגנית. העזתים הם לא בדיוק הפלסטינאים של הגדה המערבית, אבל העזתים בעזה הם כולם מוסלמים, הם כולם מזהים את עצמם כפלסטינאים, ולכן מבחינה זאת ההתמודדות עם כל מיני היבטים שקשורים באוריינטציה הלאומית הם יותר קלים לניהול במקום כמו רצועת עזה, אבל אין ספק שאם לא תתחיל כאן פעילות של המערכת הזאת של הניהול ברצועת, של הניהול האזרחי ברצועת עזה, לא יהיה שום דבר. הטרור ימשיך, החמאס ימשיך, השנאה לישראל תימשך, וההשלכות של זה על כל מדינות הסביבה יהיו כמובן השלכות חמורות ביותר. אני לא רוצה להאריך, אני רוצה לומר רק דבר אחד. אתם כיבדתם מאוד את הנשיא טראמפ בכך שדיברתם על הגשמת From stagnation to action של תוכנית השלום. אני לא בטוח שהוא זוכר בכלל. אני ממליץ לכולכם, כדי להבין למה אני אומר את זה, אני ממליץ לכולכם לקרוא את הספר החדש של מגי הברמן וג'ונתן סוואן, Regime Change, על השנה הראשונה של טראמפ, כדי להבין את המערבולת המסובכת והמורכבת הזאת של מה שנקרא הממשל של טראמפ. אז מי שקורא את הדברים האלה, אם הוא לא קורא את הכותרות של היום יום, אגב, טראמפ הודיע שהוא בעד זה שאנגליה תיקח את הגביע העולמי, דרך אגב, שלא יהיה ספק בעניין הזה. אז אחר הצהריים יש הודעה. מה? זה בסדר, אני לא אני נהנה לראות את המשחקים, אני לא במצב שאני ממליץ. אבל אני לא בטוח, אבל במידה שהנשיא זוכר שהוא הציע את 20 הנקודות האלה, מה שאני רוצה להגיד ומה שאני מקווה שיקרה זה שאמריקה תחזור לקחת מנהיגות ביישום העקרונות הללו, ושני הצעדים הראשונים המכריעים לעניין הזה זה הקמת כוח הייצוב הבינלאומי בהובלתה של מצרים וביסוס הקמת נקרא לזה המנהלה שתנהל את החיים האזרחיים שמה, ואשר תוכל להתחיל לעשות בפעילויות הדרושות כדי להביא למתן פתרונות מענים לפתרונות הדיור של חלק ניכר מהאוכלוסייה, וכמובן השירותים הבסיסיים זה בריאות וחינוך, שבלעדיהם האנדרלמוסיה והעוינות והשנאה ימשיכו להיות מה שמאפיין את עזה, ואת המחירים נשלם אנחנו.
תודה רבה.